וואו, איזה יופי. ושמעתי שאבא שלך הוא זמר? כן, הוא זמר. ואיך זה קורה לכם בבית? כל הזמן הוא הולך ושר, הוא מתעורר בבוקר, הוא שר, הוא הולך לישון, הוא שר, או שזה איכשהו, אתם עושים ממש שיעורים. כן, בחפלות הוא שר, אז לפעמים יהיה בלילה, לפעמים יהיה בבוקר, אוקיי, נהדה, את מאוד אוהבת לשיר? יש עוד משהו שאת אוהבת יותר מלשיר, או שזה הדבר שאת הכי אוהבת בחיים? לשיר. לשחות גם, ולרקוד בטח, ויש הרבה דברים גם, חגים. נהדר, ניסית פעם גם לשחות ותוך כדי לשיר, או שזה קצת בעייתי? זה קצת בעייתי. כן, הבנתי, טוב, אף אחד, זה לא היה מצחיק, לא? טוב, בסדר, אז רק לי זה היה מצחיק. טוב, עכשיו אחרי הכפיים לרזן! אוקיי, תישארו כאן איתנו, אני הולכת לבדוק מה קורה עם התוצאות. הנה, התוצאות כבר התקבלו, כן, הכל בסדר? גביעים. אני צריכה גביעים. אני רוצה לשמור כי את הבאה לשלי, לחנה ולרזן. פעם ראשונה בהיסטוריה של סופר טלילד יש לנו תחרות סולואים בהשפעה של הקהל. מקום ראשון ומאוד מכובד מקבלת זמרת נהדרת. אחד מהשלוש. מקום, מה אמרתי? שני. מקום ראשון אמרתי? סליחה, מקום שני. מקום שני ומכובד מקבלת זמרת שלי מרדכייב. מקום ראשון ומכובד מקבלת זמרת חנה מוסחייב, וגרנד פרי מקבלת רזן. די כבוד לקחת את זה בקלות, לא לקחת ללב. אז זה בסדר, בואו נעשה ככה תמונה ביחד עם כל הזמרות יפהפיות והמדהימות. תמשיכו ליהנות, תמשיכו לשיר, לא משנה מה המקום היום, זה עוד ישתנה, והכל לטובה. תודה רבה לכם! כל הכבוד, כל הכבוד.